גבירותיי ורבותיי, אל רחבת הטקס קרבה פמליית נשיא המדינה מר שמעון פרס, בליווי ראש העירייה מר מאיר ניצן ומנהלת בית הספר חביב הגברת איריס אלפרין פלג. ניתן נא כבוד לנשיא ונקדמו בקדמה. כבוד הנשיא. מה שראה האקליפטוס בעשרות שנותיו באהבה שאף פעם לא די לה, לא נוכל לספר, אפילו נדבר כל הלילה. אבל לפעמים, כשקרן רכה של ירח מלא מלטפת את גזעו הרחב, כל ענף, כל עלה, מחייך הישיש המצולק והגאה, ובעצם אפשר לומר מתרצה. ואז יספר ביבשת עליו הכסופים על ימים רחוקים קשים חשופים. איך ממרום צמרתו הצעירה היה מתבונן ביודלביץ' ברוזין בציפרין, הכותבים בלב מתרונן לאור מנורת הנפט, בלילות ארוכים ללא שינה, ספרי לימוד בעברית, משובחת, עשירה, דשינה. ואיך תחת צל צמרתו הממתינה, נח תיאודור הרצל חוזה המדינה, וראה מתפעם כיצד אל מול עיניו נפרט ונפרס חלומו הגדול לפניו. וסר וינסטון צ'רצ'יל וג'יימס רוטשילד בן הנדיב, שלא חסכו מחמאות מקהל מארחיהם האדיב. ואיך קיבל המנהל קרון את פני דוד בן גוריון, כי כולם ידעו שכאן בראשון לציון הולך ומתגשם החזון. ימים של שמחה באו, לפעמים של כאב. ימים של תקווה הנמהלים תדיר באובדן צורב. והנה צונחת דמעת העץ על מרצפות עתיקות, את אלו שלימין השער חקוקים אינו מהסס לבכות. את אלו שמן הקרבות לא שבו, יפי בלורית ותואר, מיטב המושבה, מיטב העיר, מיטב הנוער. אך עולם כמנהגו נוהג, והעץ הקשיש בחצר רואה את הכל ומחייך בשלווה אל עולם שאיננו עוצר. מורים ראשונים נתחלפו בצעירים, שפה עתיקה לבשה מחלצות, תלמידים חמושים בניבים רחוקים ובשלל שפות מארבע קצוות, מילאו עשרות של כיתות. והוא כאן, הירוק, כל ארבע העונות, יודע כאז גם היום, שהם בידיים בטוחות וטובות של מורים ומחנכים ממשיכי החלום. ידידי ראש העיר מאיר ניצן ורעייתו נעמי, ידידי וחברי חבר הכנסת גלזר, אמנון כהן, עבדנו יחד במשרד הביטחון, ידידיי וחביביי. לאן שאני הולך אומרים לי עד 120. אני לא יודע מה רוצים לדכא אותי או לעודד אותי. כשקיבלתי את הזמנה של מאיר לבוא לחגיגת 120, אמרתי בלבי, בואו ניגש נראה איך נראה 120. ואני אומר לכם שזה נראה נהדר. אתם נראים נהדר, העיר נראית נהדר, ואולי צריך להתחיל לא להגיד עד 120 אלא מ-120 והלאה, מפני שמה שקרה לראשון במשך 120 שנים זה דבר יוצא מן הכלל. באמת בראשון
נכתב ההמנון הלאומי שלנו, היה גן הילדים הראשון שלנו, היה בית הספר הראשון לעברית. אני חושב על אליעזר בן יהודה והשפה העברית, כשאני יושב כאן, מה היה לציונות אילו היה רק הרצל בלי בן יהודה? אתם יודעים שהרצל לא היה שוטף בעברית. הוא ידע קצת תפילות, ואת המילה ירושלים הוא ביטא כמו טדי קולק, בעברה אוסטרית מובהקת. הוא גם חשב שכמו באוסטריה, אולי כדאי לעשות כמה שפות למדינה היהודית. בשוויצריה יש איטלקית, גרמנית וצרפתית, למה לא? גם אנחנו נעשה מדינה, ידברו בה מספר שפות, היות ויהודים מדברים בשפות אחרות. אילו זה היה קורה, לפי דעתי, זה היה מסכן את עתיד מדינת ישראל. מאוד מעניין, יש היום ארץ אחד שעומדת להתחסל בגלל זה שאין לה שפה אחת, בלגיה. הוולונים והפלמים לא יכולים להסכים ביניהם. ואנחנו רואים איך שתי שפות כמעט גומרות מדינה. צריך להבין את הכוח המאחד שיש בשפה. אילו הייתה לנו רק מולדת בלי שפה, אני בספק אם הציונות הייתה מחזיקה מעמד. גם להפך לא. אילו הייתה רק שפה בלי מולדת, היה קורה אותו הדבר. ועל כן השפה זה באמת דבר יסודי, וכך קרה שבכל המזרח התיכון אנחנו העם היחיד שחזר לא רק לארצו, אלא גם לשפתו. המצרים לא מדברים את שפת החרטומים, מדברים ערבית. סוריה, השורים מדברים ערבית. נמחקה כמעט הזהות ההיסטורית והלאומית שלהם. האיטלקים לא מדברים רומאית או לטינית, מדברים איטלקית. היוונים יש להם יוונית חדשה והתנתקו מעבר. המקום היחיד שבו הילדים מדברים באמת בשפת ההורים, בשפת האבות, זו מדינת ישראל, בשפת התנ"ך. אפילו אפרים קישון פעם אמר שישראל זו המדינה היחידה שבו הילדים מלמדים את האימהות שפת אם. וזה באמת ככה. וזה לפי דעתי אחד הניסים הנפלאים ביותר שקרה. איפה זה התחיל? כאן. היה צריך הרבה מאוד אומץ לב, שהיו כאלה שאמרו לדבר צרפתית, היו גם כאלה שאמרו שנדבר יידיש. בהתחלה כשהתחילה העלייה התימנית לישראל, החליטו ללמד את התימנים לדבר יידיש. תארו לכם מה היה קורה ליידיש ומה היה קורה לתימנים, אילו הם מדברים ביידיש. מפני שהסיפור הוא, מדוע היהודים מדברים בשתי שפות, בעברית, לשון הקודש, וביידיש, שפת חולין. מדברים עברית בשביל להתפלל ולשבח את הקדוש ברוך הוא. מדברים ביידיש בשביל להתווכח איתו. ועל כן אנחנו גם מתפללים וגם מתווכחים בשתי שפות. ברוך השם שאנחנו כולנו מדברים בשפה אחת, וזו השפה שהיא מחזיקה אותנו לא פחות ממה שאנחנו אוחזים בה. אולי היצירה הכי גדולה מבחינה תרבותית, מוסרית ומילולית זה 10 הדיברות. 10 הדיברות מחזיקה את כל הציוויליזציה המערבית. בסך הכל יש בה 169 מילים, כשמדברים בשפה אחרת זה הרבה יותר מילים, ואי אפשר להבין לא את 10 הדיברות ולא את המושגים האחרים, למשל כמו גן עדן, בלי לדעת את השפה במקור, את שפת האם שלנו, את השפה העברית הנהדרת, הפיוטית, החסכונית, הלא קשקשנית, ושיש לה בעצם כבוד לזמן, אבל כן יש בה למעשה שני זמנים, עבר ועתיד. בעברית אין סבלנות להווה, מפני שלפי השקפתנו כל דבר או שהיה או שיהיה. ברגע שהוא היה, הוא כבר היה. ועל כן זו שפה מיוחדת במינה, עם פילוסופיה משלה, וכבר אמר
מי שאמר שיש רק בעיה אחת בחיים, והבעיה היא שימוש נכון או שימוש לא נכון בשפה. שימוש נכון בשפה יכולה להכניס רוח חיים. שימוש לא נכון בשפה יכול להביא להרס. החיים והמוות ביד הלשון, כמו שאומרים בעברית. על כן החגיגה הזו כאן, של בית הספר חביב, זה חגיגה טעונה בהיסטוריה, במורשת, בהחלטה נועזת ונכונה, שהיא נתנה לישראל את הייחוד, את התנופה ואת התקווה, שגם היא נכתבה כאן, והיא, התקווה הזו, תלווה אותנו לאורך כל הדרך, גם בעתיד. היו ברוכים. דיברנו עברית, לפני שלימדו אותנו עברית ונגדוק עברית, אבל לא נתנו בנו את הגאווה המיותרת. שאלו אותך מה אתה, אני בוגר חביב בראשון, אבל לא נפנפת את זה כדגל. זה היה חלק מהחיים שלך. לא היית צריך לצעוק את זה. בית ספר חביב היה מרכז המושבה. אז ראשון לציון הייתה מושבה. זה 10,000 תושבים שכולנו משפחה אחת. אני זוכר את חביב כמו איזה בית אחד גדול חם. בית שכיף לבוא אליו, בית שכיף להיות בו. הבית היה מרשים, המבנה היה מרשים. אבל זה קודם כל להגיע למקום שישר כולם מכירים אותך. זאת אומרת, את שייכת לשבט הזה והזה. סבתא שלי הייתה מורה בחביב. אמא שלי ואבא שלי למדו בחביב. האחים של אמא שלי והאחיות של אבא שלי למדו בחביב. היינו באים למורה רחל, אז היא הייתה חברה של המשפחה, וכל אחד הכיר את כל אחד. בליל שבת היו מזמינים אותי לארוחה, ואם ילדה הייתה חולה, אז ביקרתי, והיא לא אכלה, אז באתי הביתה כדי להאכיל אותה. זה היו יחסי משפחה עם יחס, עם אהבה. העברית הייתה עברית יפהפייה. לא יכולת שלא לדבר בעברית טובה, כי מיד היו מתקנים אותך. ידלין, שרשבסקי, עדיני. היה שם מסורת של הרבה מורים, והם נראו כולם גבוה וחזקים. הם באו ללמד תלמיד עברי בארץ ישראל, להיות יהודי טוב ושומר מורשת ישראל. הבית ספר היה מאוד נוקשה, הוא לא היה חביב. הוא היה בית ספר עם משמעת, עם נימוסים, עם לקום, כשהמורה נכנס, עם סדר יום, מאוד הקפידו עליהם. עיקר חייו של אבא, או עיקר המשמעות של אבא, היו בקטע של להקים או לייצר כאן בראשון לציון את דמותו של העברי החדש. הדגש החזק ביותר היה על החיים החברתיים. זו הייתה חברת ילדים. החברות הייתה הדבר הכי חשוב בבית ספר. אז היינו חבורת בנות, וסביבנו חבורת בנים, והכיתה, וכל ההוואי שנוצר בכיתה, זה היה נורא נורא חשוב. זה היה חשוב להתפתחות החברתית שלנו, הקטע החברתי של בית הספר. זה היה עולם ומלואו עבורנו. עבורי במיוחד, אני חושבת שעד היום זו אחת התקופות המשמעותיות בחיי. החזון שאבא ראה בחינוך, איך אני בונה מערכת חינוך שתיתן לנוער שגדל בראשון לציון, מעבר ללימוד של משניות או של א' ב' או של עברית, לתת לו גם ערכים לאומיים, ובזה הוא הצליח. להיות בבית ספר חביב בשבילי זו הייתה גאווה גדולה. איכשהו אולי אפשר להשוות את זה לגאווה הזאת, אתה יודע, שעמדת בהרווארד או באוקספורד, אתה יודע, מן איזשהו מקום עם מורשת. הצליחו להחדיר בנו, עוד לפני שדיברו על הקמת מדינת ישראל, האהבה כזו לפיסת הארץ, החלקה הזו שלרגע לא חשבנו שזה לא שלנו. אני חושב שהבית ספר הזה, בדרך החינוך שלו, כמו שאז עברנו, יצק בנו את הנאמנות למדינת ישראל, לארץ ישראל, להמנון הלאומי, להרמת הדגל כל בוקר עם חיצוץ החצוצרה,
אני חי בבית הספר כשמייבשים את ימת החולה. בסוגריים, אסון סביבתי נורא. אבל אז אני לא אשכח, במקום לקנות את הקמרדין, את הלדר, אנחנו תורמים את הגרוש או את המיל לייבש את החולה. השורות שאני זוכרת זה על הקיר תלויה קופסה, זאת קופסת התכלת, עוד פרוטה ועוד פרוטה, אדמה נגאלת, דונם כאן ודונם שם, רגב אחרי ודונם שם, רגב, כך נגאל אדמת העם, עד לב. אנחנו גדלים ציונית. כשנפל מישהו בראשון לציון, לאו דווקא חבר ישיר שלך, זה היה האבל של המושבה, ואתה כולך הרגשת שותפות נוראה לדבר הזה. בבית הספר אני קובר 69 לוחמים. אני זוכרת, הגענו לכיתה ח' והיינו הכיתה שמובילה את טקס יום הזיכרון. בטקס יום הזיכרון מזכירים את הנופלים שעוד היו לפני קום המדינה. בית הספר והמוות זה דבר שהוא נורא. אם אני אגיד לך ברחוב למונטין שאני גדל בו, אין בית שמישהו לא נהרג, זה קשה לתפוס. והכי האחרון, אח של עמוס סופר, פרופסור עמוס סופר, הוא נהרג במלחמת השחרור. הוא בגיל 17, לפני זה מזייף את הגיל שלו, הוא ב-15, הוא הולך לפלמ"ח. הולך לפלמ"ח, כי זה היה הדבר שצריך לעשות אותו. ובעצם היינו הדור שנכנס למדינה. לא הספקנו להיות בצבא, כבר לא היינו ילדים. אנחנו למשל השתתפנו בחפירת תעלות לאורך הכבישים בכניסה לראשון במלחמה. והמושג של לעשות משהו למען הוא ראשון לציון, הוא בית ספר חביב. ככה חינכו אותנו. עכשיו, זה לא אמרו לך תעשה למען, זה לא אמרו לך תתנדב, לא אמרו לך תלך ליחידה קרבית או תילחם וכו' וכו'. זה היית אתה, משום שגדלת שמה, משום שהמורה דיבר איתך ככה, משום שאבא דיבר איתך ככה, משום שלא ראו משהו אחרת. אני לא חושבת שדיברו איתנו במילים גדולות של ערכים, ואני גם לא זוכרת הרבה אמירות של אנחנו בית הספר העברי הראשון. זה לא היה העניין. אבל זה היה שם בעשייה כל הזמן. היום גם כאשת חינוך, אני חושבת שהיו לנו מספר מודלים של אנשי חינוך בכל רמה חבריהם. המורה של אז הרוויח אולי פחות אפילו מהמורה של היום. מעמדו של המורה של אז היה פי 10 יותר מכל דבר אחר. חיינו על פתקים. במכולת, כן, המנהל היה אומר לי, אל תעשי חובות. זה לא מתאים למורה. כסף אף פעם לא היה המוטיב שהניע את המורים בבית ספר חביב למיטב ידיעתי. מעמדו של המורה של גונדלמן, של שלשבסקי, של ידלין, של הלפרין, של סלמון, היה בראשון לציון יותר גדול מכל פקיד בכל צורה שהיא. אם הוא היה מנהל הדואר בראשון לציון, או אפילו ראש מועצה בראשון לציון. הייתה חנות קטנה של ליפשיץ ז"ל, ושם היה המורה רחל עם פתק. בית מרקחת, המורה רחל פתק. תיקון נעליים, המורה רחל, ככה. וכשקיבלתי כבר את המשכורת 7 לירות ישראליות, אז הייתי מתחילה לשלם, ושוב פעם לא היה. אבל הרבה יותר התחשבנו בעבודה ולא במשכורת. אני כל הזמן מול העיניים שלי הייתה הדמות של הילד הזה בבית ספר חביב, שמגיע לו את הכל, כי נתנו לי את המנדט. וזו לא חובה שלי, זו זכות שלי. זו הייתה זכות ללמד את הילדים האלה. אבא אימץ את חנוך. חנוך מגיע לבית הספר, אני חושב, בגיל 17, והוא בונה לו את המקום היחידי, את חדר המוזיקה הראשון בארץ. הוא בונה לחנוך. חדר מוזיקה שלא רואים דבר כזה בכלל בארץ. כיסאות אוניברסיטאיים, תמונה במרכז, ואז הילד אומר, זה אנוכי, לאדון הדיני, אני רוצה רמקולים מסביב. הוא הפך את מקצוע הזמרה למוסיקה, וזה היה שינוי של כאילו מקצוע אחר לגמרי. אני חושבת שבית הספר באמת, בכל תקופה הוא היה החלוץ לפני המחנה. השנה 56, 200 שנים להולדתו של מוצרט, ואני האידיוט, הילד שלפני הצבא, חושב
שאם אני לא אעשה אופרה של מוצרט, אז יפטרו אותי ממשרד החינוך. המהות, התוכן של מה מלמדים, היה מאוד משמעותי בתוך בית הספר. חנוך שהיה בא, ספר שהוא היה נכנס לחדר המורים, הוא היה מרגיש את אש החינוך בתוך הזה, לעד והוויכוחים בין המורים של אז, על מה? על החינוך, על איך, מה לתת בכל הערכים שקשורים בחינוך. כי בזה הם ראו את עיקר, ובזה הם רבו, ובזה הם לחמו אחד בשני. זה לא היה חיים פשוטים להיות מורה בית ספר חביב. ואז בחרתי בסטיינה. בסטיינה, הסיפור ההמשך. לא חשוב, כל בית הספר היה האופרה בסטיינה בסטיינה. כולם היו מעורבים. אבל אני צריך גיבור בסטיין. אין לי. הילדים בקושי כיתה ח', אני צריך בחור. זה הולך ככה, חנוך עומד, מרים את הידיים ואומר בפה, אוקיי? מה? בחיוכים של נועם, הכנעת את ליבי. אנחנו לא בכושר, לא בכושר. לא בכושר. יושבים בחדר המורים, מראה באצבע, את. יושבת מורה צעירה שלימדה כיתה א', אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול, שמה בתיה טופורובסקי, ואני אומר, את תהיי בסטיין. אנחנו היינו עדיין התוצר של שביל הזהב. הסתייגנו מהקיצוניות של המורים הוותיקים, ועברנו לשלב של הפדגוגי, הקשר הישיר, התלמיד במרכז, כמו שנוהגים היום לומר. ואדון עדיני אומר, מה, מורה יופיע עם הילדים? אמרתי, כן, מורה יופיע עם הילדים, על במה אחת, יחד. זה אנחנו נהיה, זה בית ספר חביב. היום בית הספר מתמודד עם קרוב ל-40% של תלמידים עולים חדשים. אצלנו בכיתה יש הרבה ילדים, כך כל שנה מכיתה ג' נוספו לנו ילדים שלא יודעים עברית. אני פתחתי דלת לכל עולה חדש. זה חלק מאותה מסורת של קליטת עלייה מיום היווסדו. כל הזמן, כל פעם, כל גל עלייה הביא אליו את התלמידים החדשים. ממרוקו, מתוניס, מתימן. הכיתה הכלסה את כל מגוון הגלויות האפשרי של מדינת ישראל, ממש כך. ועם הרגליים הכואבות הלכתי במדרגות רחוב נחמה והגעתי לאתיופים, וזה אנשים מקסימים. זוכר בכיתה ד' את התלמיד הראשון שהיה עולה מרוסיה, קראו לו מישקה, או מיכאל. וגם השנה בא אלינו איזה ילד אחד, שהוא גם עולה חדש, לא יודע עברית, ועוזרים לו בינתיים. אני לא זוכר שהיה התייחסות שונה במובן הרע של המילה אל העולים החדשים, אלא היה ניסיון מאוד מאוד לקבל אותם באופן טבעי. והתחלתי להביא אליי הביתה את הקטנטנים האלה. והייתי להם, קודם מדודה, מאמא, מסבתא, זה תלוי בנו. יהיה לנו קצת סבלנות והרבה אהבה. לא חשוב רק ללמוד ולדעת כל מיני דברים בתנ"ך או בעברית או בחשבון. העיקר זה שחשוב ללמוד איך, את דרך ארץ, איך להתנהג עם אנשים, איך לכבד, וזה משהו שלא לומדים בבית, אלא רק בבית הספר. הייתי אפילו אומרת שהעיסוק שאני עוסקת בו היום, בהיותי מנהלת מחקר ופיתוח ב-HP אינדיגו, מושפע במידה רבה מהאופן שבו למדתי בבית ספר חביב. היה שם חדר טבע שפיתח את כל הסקרנות המדעית שלי, אני חושבת התחילה שם. רצינות וסקרנות ויסודיות, ולא כזה כאילו, אולי, בערך. הדברים צריכים להיעשות ברצינות רבה. המחוברות למדינה ולסביבה שלנו הגיעה מבית ספר חביב. זו הייתה גאווה שהלכה איתנו לאורך כל הדרך. אני בא לראשון לציון היום, והמקום היחידי שאני נוגע בעבר שלי זה בית הספר חביב בראשון. אני בעצם צריך לצעוק את מה שאמרתי, אז נניח שצעקתי עכשיו, זהו המקום. זאת אומרת, אני עדיין נהנה הרבה פעמים לעבור דרכו, אפילו שזה קצת מעריך לי את הדרך, אם אני בראשון. אז סתם, לא יודע, כי אני מרגיש משהו.
ראשון לציון, בית ספר חביב, לא יודע מי ראשון או מי שני, זה יחידה אחת. זו הייתה הגדולה של בית ספר חביב.